לקראת הישורת הכמעט אחרונה. אז אני אגיד לכם ככה, מה שנעשה היום, מאוד התלבטתי אם להעביר את השיעור הזה היום, לפי הסדר שאמרתי שבוע שעבר, כי בעצם היה נכון לחזור לסדר והרצף, זה בעצם כמעט השיעור האחרון, זה עוסק בסימנים רשמונחית רשמונטט, אבל הרגשתי שזה מאוד מתחבר לסוגיה הקודמת, לסוגיה של שינוי דבר לדבר, גם כאילו אנחנו נראה את התשובה של כל מה שהזכרנו שבוע שעבר גם בשיעור הזה, אבל באמת זה שייך לסוף. אבל מה שכן זה עושה לנו סדר, בעצם אנחנו נשלים את הסוף הזה, למרות שלא למדתם אותו לפנים, ואחרי זה אנחנו נחזור אחורה ונעסוק מסודר בהגדרת קו העוני, מדד העוני, ואז בעצם זה גם יביא אותנו לקצת סוגיות יותר מודרניות, יש תוכנית ויקסקונסין שרציתי להתייחס אליה, וצדקה לאני שאינו ראוי, כל מיני מושגים שבאמת מורכבים בחברה, אני חושב שאולי זה גם מבחינה הזאת זה טוב שלא עסקנו במיסים כצדקה, כי בעצם זה שחלק מהשאלה הזאת של העוני בכלל והגדרות החברתיות בימינו. אז אני אומר, אז בעצם נגמור את זה ואז נחזור אחורה, ואז זה כן ברצף של הסימנים, כי בעצם מדד העוני הוא ראש מדי לדבלה, אז בעצם קצת תואם את מה שאנחנו עשינו. אז כשתגיעו לראש מולחת, ראש מולחת, אז תחליטו אם הסכמתם עם השיעור או לא, אבל בינתיים זה באמת סימן שיחסית הדברים הם בתוך השולחן אורך, זה לא דברים נורא חיצוניים, אבל מצד שני הוא מתחבר למה שהתחלנו. אני אומר גם בהקשר של היום התרמה, עוד פעם אני אתחיל, בעצם הנושא של השיעור עכשיו זה התחייבות לתת צדקה כנדר וכקניין. זאת אומרת, מה קורה אם בן אדם אמר, אני אתן לך, כן, התקשרת אליו יום התרמה, אמרת, תרום, כן, אני אתן 500 שקל לישיבה. ואז אתה אומר לו, אני יושב פה, לא, אני אעשה את זה באינטרנט. ואז הבן אדם אחרי זה יושב עם עצמו, 500 שקל, משוגע. טוב, 250. זה נראה 500. זה נראה 500. אז השאלה אם הוא חייב בעצם מה רמת החיוב, כן, או יותר מזה, כשאדם מקדישים בית הכנסת זה יותר בולט, כן, כל המחירות שיש בבתי כנסת, ואני רוצה להגיד דווקא לשאלה מרתקת שמאוד מיוחד בלכות צדקה, שאפילו דברים בלב, כן, אדם הולך ורואה אני, ואז הוא אומר, אני אתן לו 5 שקלים, עכשיו השאלה אם הוא חייב לתת לו 5 שקלים כבר, והוא לא יכול לחזור בו, כן, זו שאלה, זה ממש מופיע בשולחן ערוך, אנחנו נראה את זה בפנים. אז באמת, כאילו, מה רמת החיוב הזאת של התחייבות בעל פה, בפה ובדיבור? אז באמת, כאילו, המקור הכי מרכזי והכי דומיננטי בסוגיה הזו זה הביטוי אמירתו לגבוה כמסירתו לאידיוט. כן? מה זה אמירתו לגבוה כמסירתו לאידיוט? אז המשנה מונה בעצם את המשנה בקידושין, פרק ראשון עוסק בענייני קניין, אז הוא מסיים בכל מיני קניינים מסיימים, אז היא אומרת ככה, רשות הגבוה בכסף, רשות האידיוט בחזקה. אמירה לגבוה כמסירתו לאידיוט. כן, כאילו אומרים לנו ככה, אדם שקונה מגבוה, מהמקדש או מגבי המקדש, אז הוא בעצם קונה את זה בכסף, כן, שילמת, הגבוה שילם כסף, לבהמה, נגיד את הפרה הדורה למי שבחזור, סתם בהמות לקורבנות, והגזבר שילם לו את הכסף, הבהמה הזאת היא איפה שהיא שם, היא כבר שייכת למקדש, מבחינה קניינית, מבחינה בעלותית, כן? לעומת זאת, אצל האידיוט זה בחזקה, אדם רגיל שמוכר למישהו משהו, העברת הכסף היא לא הקובעת, אלא החזקה. אלא דווקא כשהקונה עשה חזקה, הקניין שהוא תפס את זה. עכשיו, אני לא אעריך בזה עכשיו, אבל בסדרה הגזלה התעסקתי בזה הרבה, באמת התפיסה הקניינית של ההלכה. ההלכה מאוד, מאוד חשוב לכל חוזה, בעצם לא לעסוק בו כהתחייבות, אלא כמה הרגע שהדבר עובר מיד ליד, זה תמיד חשוב, כן? כן, אדם קנה אוטו, כן? אני בדיוק אתמול זכיתי, קניתי אוטו סוף סוף. אז אדם קונה אוטו ועושה עם המוכר. עכשיו, זה מאוד משמעותי מהרגע של המחירה, כן? נגיד, התנגשו לו באוטו בחנה, כן? הלכו ביחד לדואר, ופתאום שומעים בום, מסתכלים אחורה, האוטו נדחת, כן? האם משלמי היה אוטו עכשיו, כן? השאלה הקניינית היא שאלה, היא כאילו תפיסה מוחלטת של בעלות. אז באמת אומרים לנו שבגבוה כאילו כבר הכסף קונה. אז הגמרא אומרת ככה, אתה נראה כיצד, כיצד רשות הגבוה בכסף, גזבר שנתן מעות בבהמה. אפילו בהמה בסוף העולם קנה, ובידיעות לא קנה את שימשוך. כן, אז זה כמו שאמרנו בעצם את התיאור של איך עוברת הקנייה. כיצד אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות, האומר שאו זה עולה, בית זה הקדש, אפילו בסוף העולם קנה. ובידיעות לא קנה, זאת אומרת, אדם שבא למישהו ואומר, אני אמכור לך את הבית שלי, את האוטו שלי,
זה לא עושה שום פעולת קניין, כן? זה התחייבות, אפשר לדון כאילו מתי יש מי שפרה, מתי התחייבות היא בעלת תוקף, אבל זה לא מה שמקנה את הדבר. לעומת זאת, בהקדש, בעצם עצם האמירה על הגזבר, כן, אדם בא לגזבר בבית המקדש, אומר לו, אני אביא משהו מסוים, זהו, עכשיו זה בבעלות המקדש. כן, בעצם האנשים לא... לא יכולים עכשיו לחזור בהם, כן, הביטוי של הגמרא כאן הוא מאוד תקף, זה קנה, כן, זה לא התחייב, זה בעצם נהיה של המקדש. כן, אז אחת השאלות זה כמובן האם זה ממשיך הלאה, האם זה דין מיוחד במקדש, או שזה עיקרון כללי בגזברים. מה? במצוות נגיד. כן, במצוות נוספות. אז באמת מה שמעניין זה כאילו בגמרא לא מספיק ברור, אבל הראשונים אומרים שכן, כן, תסתכלו את לשון הטור, אמירת אדם לגבוה כמסירתו לידיעות, כן, הטור אצלנו בהלכות צדקה, לפיכך מי שנדר צדקה אי אפשר לחזור בו. כן, אז הוא אומר בעצם, הכלל הזה שאמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות הוא מוחלט, הוא עובד גם בהלכות צדקה, ולכן זהו, ברגע שאמרת אתה לא יכול לחזור בו. מה שמעניין זה מה הביטוי שהוא משתמש בו, הוא לא משתמש בהכשר הגמרא הביטתה את זה, כן, הוא לא אומר קנה, הוא אומר, לא יכול, אי אפשר לחזור בו. זאת אומרת, מה אפשר להבין? שזה לא קניין, זה לא בעלות של הצדקה עכשיו, אלא זה באמת סוג של התחייבות, כן? אז באמת, זה לכאום נראה ככה גם ההמשך, כן? ואני מילה בלא שאלה. אבל אם התחרט ומצא פתח לנדרו, יש שומרים שנשאל לחכם ומתירו. כל זמן שלא יצא מתחת את זו. דעה וכמו הקדש בטעות, כן? מה אומר בעצם הטור? שעדיין אדם יכול להגיד, אני אתן 500 שקל לישיבה, משנה, ואז בן אדם אומר, וואלה, אני מתחרט. עכשיו, אם בן אדם הולך לפי הלכות נדרים, אז אומר אותו, אתה יכול להישאל על זה. אז לכאורה, זה לא תפיסה קניינית, אלא תפיסה אחרת, זה תפיסה של נדרים. כן, זה לא בעלות של הדבר. אבל שימו לב שהטור ישר מסייג את זה ואומר ככה, דעה וכמו הקדש בטעות, הוא אומר, גם בהקדש זה כך, זאת אומרת, אל תגידו לי, אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעות, זה כלל בעולם ההקדשות, ואני בצדקה לא. אני באמת מעתיק את הכלל הזה לכאן, פשוט גם בהקדשות זה קיים, כן? זה יכול להיות, כן, זה יכול להיות, הבנתי, אני זוכר שפעם מישהו שאל אותי על חלה, אז הוא אמר שאשתו לקחה את החלה, והיא אמרה, הרי זו חלה על העיסה הגדולה, כן, על ה... זה, היא לא, כאילו, היא לא הבינה שזה החלה הקטנה, אני חושב שזה מחלוקת בכלל, על מה אומרים את החלה, ונשים את זה הצד. אז אמרתי לו, תיקח שלושה אנשים, תגיד להם שזה היה טעות, ותעשו לך התרת נדרים, זה בסדר. כי בעצם אפשר להתיר גם דבר מוקדש, גם בתרומות ומעשרות אותו דבר. אדם מפריש תרומות ומעשרות, היה, לא הבין מה הוא עושה, ואמר על כל היובל שזה תרומה, כן? אז הוא אומר, אני לא הבנתי, פותח פתח, כמו הלכות נדרים, אבל אפשר להתיר את זה. כן, מדיני נדרים. אז בעצם אומר, הטור אין הבדל, כן? אני קפוץ רגע לראש, בעצם הטור לוקח את זה מהראש, כי הראש נשאל את השאלה הזאת. כן, הראש, תסתכלו מה קורה, ומה שהקשה לך על פירוש ריזל, שפירש דיני נדר לעניים, יש לו התורה. אז הוא לא הבין, השואל כנראה שאל אותו, מה זה הדבר הזה? אם זה קניין, אז מה התורה כאן מועילה? אז הוא אומר, לא יודע אם הקש שלה למר, אפילו נדר להביא קורבן, באמירתו לגבוה כמסורתו לידיעות, יכול להתיר נדרו. כל שכנים נדר לעני שיכול להתיר נדרו. כן, כאילו בעצם זה המקור לזה שהטור כאילו מחבר בין הדברים. כן, האבא שלו הסביר את זה לשואל, אז כבר הטור ידע את התשובה. אז באמת המבנה הוא כן לומדים מירתו לגבוה כמסירתו לידיעות. ומצד שני, יש כאן עולם של נדרים. אז אחת השאלות שאני, כאילו, אני חושב, אנחנו נראה אותו כל הדיון היום, זה מה היחס בין קניין לנדר. זאת אומרת, האם זה אדם שמתחייב לתת צדקה, זה כבר לא שלך, כן, אפשר ללכת עם בית דין להוציא את זה ממך, או שזה בעצם נדר, ואז הלכות נדרים, זה קצת אחרת עובד, כן? יש כמה זמן של בן אדם לשלם את זה, ועוד כל מיני כללים אחרים, כן? ולכן אני חושב שזה מתח שכן ישמר, למרות הפתרון הזה של הטור והראש. אני חייב להגיד שיש קצת סגנון שונה בין הראש לטור, כן? הטור כותב את זה ממש כאדם כמסרתו לידיעות, אמירתו לגבוה כמסרתו לידיעות, תשימו לב שהראש כותב את זה אפילו בקדש, כאמירתו לגבוה כמסרתו לידיעות, יש את זה, אז ודאי שיהיה את זה בצדקה. זאת אומרת, אפשר לקרוא את הראש יותר כקריאה שהכל נדר, אין כאן בכלל קניין. וזה לא שהוא כאילו אומר, יש כאן קניין, אבל אני לוקח את הכלל של הקדש ומתיר גם את הנדר. כן, אבל הטור לפחות מבין את זה כדבר אחד. כן, מה המקור באמת לרעיון לחבר בין הדברים? אז הבית יוסף אומר שזה עריף. כן, כן אלא עריף ריש פרק שור שנגח. דעת האמרינן בפיך זו צדקה. אלמה בדיבור מחייב.
הלו, פוקימן דבא אלה ממר, די יאיב מידי לעניים באמירה. ובא אלה מידר במצר עד הרבה. כן, בעצם הריף, אגב, לא מדייק את זה מהגמרא בקידושין, הוא מדייק את זה מגמרא אחרת. כן, מגמרא בראש השנה. מה הגמרא בראש השנה אומרת? תנו רבנן, מוצא שפתיך זו מצוות עשה. כן, הברייתא מביאה פסוק שלם של כולו מעולם הנדרים. כן, מוצא שפתיך תשמור ועשית כאשר נדרת. נדבר וכולי, אז הפסוק הזה כאילו הגמרא דורשת אותו, מרצה שפתיך זו מצוות עשה, תשמור את זה מצוות לא תעשה, ועשית עזרה לבית דין שעשוך, כאשר נדעת זה נדר, להשם אלוקיך הלוחתות ושמות הלומות השלמים נדבה כמשמעו, אשר דיברת על קודשי בית הבית, והפיך זו מצוות צדקה, זאת אומרת הפסוק שעוסק בחיוב נדרים, יש בתוכו גם את הצדקה, זאת אומרת כל פעם כשמשתמשים בביטוי צדקה זה כבר נדר, כן, הרבה פעמים כשמכירים ולומדים ללכות נדרים, מבינים שהנדר חל על כל מיני דברים, אז היום נהיה, חייבים להגיד בלי נדר על הכל. בשביל הדברים, ברור שנדר צריך מושג נדרי כזה, שיגיד שזה נדר, לא כל מילה היא אמורה להיות נדר. אבל... מה? כמה פרקים עושים נדרים? כן, הגמרא עוסקת בזה בלי סוף. אבל החידוש של הגמרא בראשונה והחשיבות שלה, והר"ן מעריך את זה גם בנדרים, זה שבעצם המילה צדקה היא חלק מנדר, היא כבר מילת נדר. זאת אומרת, אדם לא צריך להגיד אני נדר צדקה. הוא אומר, אני אתן צדקה, זה כבר בעצם נדר נדר. ולכן זה בעצם הופך את החיוב צדקה באופן מאוד משמעותי. מצד שני, זה לא שבאמת אנחנו לוקחים את, את הכלל שבמשנה בקידושין, שאמרתו גבוה כסרטו לידיעות של קניין ומש, אלא אנחנו מדברים באמת על שפה של נדרים. כן, אז לכן זה באמת לא כזה פשוט. הבית יוסף אומר שהאב האמינה של הריף זה לא הקניין, אלא הפוך. כן, הוא בא אלי מיד הרבה, סליחה, כן, הוא אומר, להפוק האמן זה בא אלי ממר, דייה ימידי אני באמירה, ובא אלי מיד הרבה, מה צייד הרבה? כן, הוא בא להוציא ממי שחשב שבעצם אפשר לחזור מהתחייבות של צדקה. אז אומר, הבית יוסף, הריף דייק מהגמרא בראש השנה, שבעצם כל פעם כשאומרים שיתנו משהו לצדקה, זה בעצם נהיה נדר, נהיה התחייבות מלאה. וכן דעת התוספות והראש ומרדכי כדעת הגי הריף וגם מרדכי כדעת שמי וישראל דיני כדברי הריף. וכן, ובאמת על מה שנאמר שלא בלא שאלה, אז הוא באמת גם מביא את התשובת הראש, כמו שראינו קודם, שבעצם אומרת את העיקרון הזה, ששאלה זה עיקרון אמנם בנדרים, עכשיו לשתת הבית יוסף זה יחסית פשוט, אבל אם אתה גם מחבר את זה לקניין, אז אומר הבית יוסף, עדיין יש כאן, גם שם, גם בקדשות, שייכת שאלה, אז אין כל כך בעיה עם זה. אז לכן, גם אם זה הקדשות, וגם אם זה מצד קניין, כן, שזה נהיה של העני, כן, זה באותו רגע, בכל מקום שהוא, זה נהיה של מי שהתחייבו אליו. וגם אם זה מצד נדר, משני הצדים בעצם יש כאן התחייבות. לכאורה, מה אכפת לנו? זאת אומרת, טוב, אז אדם שאומר, חייב. כן, אבל אני רוצה לראות בשיעור כמה דברים שרואים שיש בעצם פערים בין קניין לנדר. כן, אם אני קראת לשולחן הוא רק לסכן את מה שראינו קודם, כן, הנדר צדקה אינו יכול לחזור בו, אלא אם כן נשאל החכם להתיר לו, ומגיע לידי גבאי, אינו יכול להישאל עליו, כן? בעצם, כאילו, מסירה לגבאי היא יותר, אם קוראים בין השיטים של השולחן ערוך, אני אגיד את זה בפשטות, נראה שהוא לא תופס את התפיסה הקניינית. כן, הוא תופס רק תפיסה של נדר. למה רואים את זה? כי באמת הוא אומר שיש הבדל במקרה שאדם נודר צדקה, ומקרה שהוא נתן לגבאי. לכאורה, אם התפיסה הקניינית חלה, וכל הסיבה שאנחנו מתירים מטרת נדר זה בגלל שזה קניין טעות, אז היה אפשר להישאר, כן? לכאורה, מקח טעות יכול להיות גם בגבאי, הרי מקח טעות יכול להיות גם אחרי קניין. אם אדם נתן משהו למישהו והסתבר שהייתה כאן טעות, אז זה חוזר. אז התפיסה כאן זה לא שיש כאן בעצם משהו שאפשר לבטל בו קניין, אלא באמת יש נדר ויש בעלות. כשזה אצל הגבאי זה בעלות של העניין. אני אדבר במשך, זה כבר מתחבר לשיעור הקודם של השינוי יהוד. כן, אם זה כבר בעלות, אז זה כבר שייך לעניין, וזה כבר דיברנו באמת בעריכות. אבל כאילו בעצם בשלב הקודם יש התחייבות, אלא שההתחייבות יהיה פשטות נדר. כן, למרות החיבור למשנה בקידוש, אני חושב ש... וצריך לדעת, זה לא שהמשנה בקידוש לא חוזרת, כן? הטור הביא אותה, וגם אם אני זוכר נכון, השולחן ערוך עצמו לא מזכיר אותה, אבל הרמ"א מזכיר אותה, כן? יכול להיות, אז באמת מה המשמעות של קניין ונדר? משמעות אחת מעניינת היא לכיוון הפוך. כן, אם זה באמת תפיסה של קניין, אז יש כלל בקניין
שאדם לא יכול להקנות דבר שלא בא לעולם. כן? אנחנו בעצם, או דבר שלא ברשותו. כן? קניין אתה יכול לעשות על מה? חפצים שלך, אתה לא יכול לבוא להגיד, כן, סתם אתן דוגמה, דוגמה שבדיוק אמרו שיעסק בו, כן? אני אומר, אקנות משהו, ואז אני אומר, לפני שקניתי אותו, אני קונה את זה ואני אתן את זה לעני. עכשיו, אם זו תפיסה קניינית, אז בעצם לדיבור שלי אין כל כך משמעות. כי אני לא יכול עכשיו לתת את זה לעניים, אז אני במילא בדיבור שלי עכשיו לא יכול להקנות להם, אז זה לא שייך להם. לעומת זאת, אם זו תפיסה של נדר, אני יכול לנדור שכשיגיע לי משהו אני אעשה משהו, כן? אז באמת הבית יוסף ממש מביא דיון על השאלה הזאת, כן? מה שכתב, אבל אם אומר חוב שיש לי על פלוני שיבוא לידי הקדישנו, אתננו לצדקה, חייב להשלים דבריו, כן? זה הוא כמובן מתייחס לדברים של הטור. אז הוא אומר, כן כתבו התוספות, והרשב"א והראש והמרדכי, בראש פרק 3 שנה ככה בא ב-5, וכך נדירה הרמב"ם בהלכות ערכים, ונותן שם טעם משום דכתיב ככל יוצא מפי יעשה. כן, בעצם בשפה של נדרים, אם בן אדם אומר, כאילו חוב שיש לי, כן, אני מבין נכון, הכוונה היא שהוא אחר חייב לו, אז יכול לנדור את זה. מצד שני, זה מקרה שאדם עדיין יכול להיות שאנחנו אומרים שהכסף שלו, כן? השאלה איך מתייחסים לחוב הזה. וכתב עוד הראש בתשובה, וזה לשונו, אם אמר קרא כזה, לכשהקננו יהיה הקדש, אינו כלום. שאין אדם מקדיש דבר שלא בא לעולם. אבל אם אמר לכשהקננו, הקדישנו, או אתננו להקדש, אבי עליו נדר וצריך לקיים מדרועל כאן לשונו. כן, וכתב רבנו, זה הטור, תשובה זו בטור חושנו משפט סימן ראשית ב', ואני כמה סבור שחזרתי וכתבתי תשובה זו. כן, אז בעצם בשולחן ערוך יש כאן מין ניואנס. מצד אחד הוא אומר שאדם יכול להקנות חוב שיש לו, מצד שני אדם לא יכול להקנות משהו שהוא לא קנה, אבל הוא כן יכול להתחייב שאחרי שהוא יקנה הוא ינדור, הוא ייתן את זה. כן, אז גם בשולחן ערוך זה מנוסח בשתי נוסחים שונים. כן, לכן הוא אומר בסעיף זה, אין אדם מקדיש דבר שאינו ברשותו, כי יצא עדיין לו פיקדון ביד אחר, וכתפר בו זה שייץ לו, אין הבעלים יכולים להקדישו. כן, כאילו אם יש לך, כן, מכונת כסר הדשא נמצאת אצל החבר שלך, והחבר שלך לא מוכן להחזיר לך, זה אומר לך, זה לא שלך. בסדר, עכשיו, מבחינת ההלכה, זה של החבר שלך, כאילו, מבחינת היכולת שלך לגעת בזה, ולכן אומר השולחן ערוך, אתה לא יכול להקדיש את זה. אבל אם לא כפר בו, הרי הוא פשוט בעליו בכל מקום שהוא. זאת אומרת, אם עכשיו יש לך חפץ אצל מישהו, אבל הוא מודה שהוא שלך, אז אתה בעצם יכול להקנות את זה. אז עוד פעם, אם יש כוח בדיבור להקנות, אז בעצם יש לך יכולת לתת את זה. באמת דברים אומרים את תתם, קרקע שגזלה אחר וכפר בהם יכול להוציא בדיינים, הרי זה יכול להקדישה. כן, הוא כבר נכנס כאן לכל עולם תפיסת הבעלות, שבמטלטלים באמת הבעלות תלויה בהכרה שזה של הבן אדם, זאת אומרת שאין כאן משהו שצריך הוכחות משפטיות. ומה זאת, מטלטלים, קרקע היא לא יכולה להיגזל. אבל קרקע שגזלה אחר וכפר, סליחה, שהקרקע עצמה היה ברשות בעליה, הגוזל את חברו ולא נתייאשו הבעלים, שניהם אינם יכולים להקדישה, לפי זה לפי שינה שלו, זה לפי שינה ושלו, וכן קרקע יוצא בזה. ואז אומר השולחן ערוך בהלכה ח', כן, עד כאן זו תפיסה של להקדיש, כן, אומר את השולחן ערוך בהלכות שלנו, כן, בהלכות צדקה. אם אינם אומר, המכסח הדשא הזאת שאצל החבר שלי, שהוא לא מוכן להחזיר לי אותה, אני נותן אותה לעניים. אז היא לא של העניים. למה? כי בעצם אדם לא יכול להחזיק את זה. מבחינת תפיסה קניינית הוא לא נתן לו את זה. כאילו רואים שנשאר כאן התפיסה הקניינית למרות תפיסת הנדר. צד שני הוא מנסח את זה כנדר, אומר השולחן ערוך, אם יש לו חוב על אחר ואומר, יהיה לי הקדש את זה, אין לו כלום. אבל אם אמר חוב שיש לי על פלוני, כשיבוא לידי הקדישה נותן את זה, חייב להשלים דבריו. כן, אותו עיקרון, לאדם חוב זה משהו שאנחנו מגדירים כלא שלך. כן, אדם לובה ממישהו כסף, גם אם אתה יכול להוציא אותו בדיינים, זה כבר לא בידיים שלך. אז אתה לא יכול להקדיש את זה. עכשיו אני חושב שיש לזה נפקא מינה גדולה, אגב גם בהקשר של מה ששאלתי בכל השיעור, כן? האם האדם אומר אתה מטרים אותו, ואז אומר לך אני אתן לך 50,000 שקל. עכשיו על מה הוא מתבסס? על כל מיני חובות שיש לו. כן? הוא אומר, יש לי 50,000 שקל, אני אביא לך. בסדר? עכשיו באמת הוא בא והוא לא יכול להוציא אותם, אז בעצם אין כאן תפיסה קניינית, הוא לא חייב את זה. ולכן כאן צריך לדקדק טוב אם באמת אדם אמר את זה כנדר או כעברה כזאת. כן, אני אומר סתם, זה יכול לקרות לבן אדם שהוא יתחייב לתת צדקה, ואז הוא יבוא ויגלה שמשהו חשב שיש לו, אין לו.
זה יכול לקרות מקרים יותר, פחות בכסף, כי כסף זה דבר שאנחנו היום בידי הוא מאוד וירטואלי. אבל אדם אומרים, מי שיכול לתרום שס לבית כסף, אדם אומר, כן, יש לי שס, אני מביא אותו לבית כסף. אתה חוזר הביתה, אין לו שס. הוא יתברר לו שאשתו מסרה את השס המיותר הזה בפסח האחרון. כן? אז הוא לא יכול להביא את זה. עכשיו הוא צריך לרוץ עכשיו לחנות ספרים לקנות שס, או שיש גם תפיסה קניינית. אז לפי מה שנראה כאן מהסעיף זה, אם אפשר לומר שבאמת, כן, כמובן אפשר להישאל על כזה דבר, כי קל להישאל על זה, כי יש פתח ברור לנדר. אז גם אם זה הנדר היה אפשר להישאל, אבל באמת אין כאן זה. לעומת זאת, אם באמת יש לו את השס על המדף, אז לפי מה שנראה בשולחן ערוך כאן, השס הזה עכשיו שייך לבית הכסף. זה כבר לא עניין של נדר שצריך למתי שהוא מחליט, ואיך הוא מחליט, ועוד שאני מדבר, כאילו, על עוד נפקמיות כאלה. זה באמת עניין של בית הכסף. כן, ולכן אומר בשולחן ערוך, אם, לעומת זאת, כן, אם יש לו חוב על אחד ואומר, יהיה להקדש את זקה, אין לו כלום. אבל אם אמר חוב שיש לי על פלוני, כשיבוא לידי הקדישנו, אתננו את זקה, חייב להשלים דבריו להקדישו ולתנו כשיבוא לידו. כן, ועכשיו זה בעצם נדר. כן, אני אגיד, אני חושב שהמקרה הראשון זה פחות מה שציירתי על השעה, זה יותר בן אדם שחב עם חבר שלו, ואז הוא לא מחזיר את הכסף, ואז הוא אומר, אני נותן את הכסף הזה לעני, אני נותן את הגוזל טעמים. אז הוא אומר שחנוך, לא גוזל טעמים, זה לא שייך לעניים עדיין. כל עוד זה לא ביד שלך, אתה לא יכול בעצם להקנות את זה בכוח הזה של הדיבור. מצד שני, מה כן אפשר ללמוד מכאן? שהתפיסה של ההקנאה בדיבור כן מתקיימת. זאת אומרת, יש כאן תפיסה שאם זה היה בידיים שלך, היית יכול להקנות את זה. זאת אומרת, הרעיון שם יותר גבוה, כנסיעתו לידיעות, כן בעצם נפסק להלכה למעשה. כן, כן, זה כן נתפס גם לעניין צדקה. לצד זה, יש את הרעיון הזה שכל צדקה היא נדר. כן, שכשאדם אומר, אני נותן של צדקה, הוא בעצם אמר, אני נודר צדקה. כן, אדם כמובן יכול, אם אדם שומר על לשונו, אז כמו שאומרים, בלי נדר, כדי להימנע מלשנות נדרים, גם בצדקה אפשר להגיד. כן, וזה הרבה פעמים בבתי כנסת, תשימו לב, יש בתי כנסת כאלה, יש בתי כנסת כאלו, אבל יש כאלה שהגבאי תמיד אומר, ייתן צדקה לכסף בלי נדר, או ייתן בלי נדר, לא יודע, אתה נוסח, אתה צריך לדחוף את זה, כי בסידורים זה לא כתוב, ויש גבאים שלא, מה זאת אומרת, בשביל זה חייבתי אותך, אני רוצה שתעשה את זה. כן, אנחנו רגילים בכך להתנגדות לנדר, כמו שהגמרא בנדרים ונזיר כל כך מחנכות אותנו לא לנדור נדרים, אז גבאי גם נזהר. מצד שני, אנחנו רואים שלא כל כך הלכו אותנו לא לחייב אנשים את הצדקה. להפך, יש עניין לעשות אנשים את הצדקה, כן? רואים את זה בכל מיני עניינים כאלה ואחרים. ולכן יכול להיות שכאילו אם גבאי שאל איזה נוסח עדיף, אני לא חושב שחייבים להגיד לו ככה, אני יכול להגיד שאולי, כן, הרי למה הוא עושה את זה? כי הוא חושב שהוא יודע, לא כולם מבינים בסוף, ומרגישים זה רע. מרגישים זה רע, הוא אומר ליסו, כן? אז זה אומר, טוב, אני אגיד לי נדר, נפתור את הבעיה הזאת, אבל בעצם זה בדיוק הרעיון שצדקה היא ביטוי של נדר. כן, שאדם לא יכול להגיד, לא אמור להגיד. זה, אני חייב להגיד שכשחשבתי על המהלך של השיעור הזה, התלבטתי בזה מאוד, וזה בעיניי קשור לשאלה, אני חושב שאני, כאילו בשיעור שעברתי על מה זה צדקה, טענתי שהרבה פעמים רואים שכן תופסים צדקה בצורה רחבה. אני חייב להגיד שבסימנים האלו, כאילו ראש נוחת, ראש נוחת, שעוסקים בהתפסה של נדר, כן יש תחושה שזה לא רק עניים. אני מודה שלא נכנסתי לזה לעומק לחפש כאן את זה, צריך לחפש את אותו שאלה ששאלתי פעם קודמת כאן, אבל נראה שיש כאן תפיסה שגבאי, כאילו לגבאי של הקהל הוא גם חלק מהסיפור הזה, אבל אני לא רוצה להגיד את זה כי אני באמת לא דקדקתי בזה, אז שווה לבדוק את זה, אבל זו שאלה טובה. כן, באמת אתה יכול לבוא להגיד טוב, אז רק בצדקה זה קיים, וכל השאר אין את הכללים האלו, אבל בוא נגיד את זה ככה. ודאי אם אינה אומר אינדור לבית הכנסת, אז הוא ודאי ישתמש בלשון נדר, לא צריך את הביטוי צדקה. אבל גם אם אינם, כאילו, ודאי ישתמשים גם בלשון צדקה, גם אם זה לא צדקה, אז זה לשון נדר. אז יתפוס גם אם זה לא למשהו שהוא מטרה צדקה. אז יש כאן משחק שצריך לשים לב אליו. אגב, צ'רדי זה צדקה באנגלית, אז אם עושים עם צ'רדי, אז אמרו לי אנשים צדקה, אז אולי חייבים כולם בנדר. אבל, טוב, אתה חוזר לשאלה על מה מדובר, אבל אני לא ניכנס לזה כאן, צריך לעיין בזה באמת לפנים. כן, תשימו לב ששולחן ערוך אגב מדבר על הקדש או צדקה, אז הקדש זה ודאי הקדש לבית הכנסת ולצורכי ציבור. כן, הרבה הקדשות זה בעצם הלכות ציבור, אבל... עכשיו מה שמעניין זה הסיומת ששולחן ערוך אומר ככה, אבל אם אמר חוב שיש לי על פלוני כשיבוא לידי הקדישנו, הוא יתנצק החייב,
ואפילו אומר, כאן מביא מקרה נוסף מעניין בעולם הקניינים, שאגב כאן דווקא גם בידיעות זה עובד, אומר ככה, אומר חוב שיש לי ביד לא נהיה את זה כך, אם אמר כאן לפני בעל חוב, הוא יבנה הגבאי, או בפני תובע העיר, הוא אדם חשוב שבעצם הנציג של הצד השני, זכה בו הגבאי מדין מעמד שלושתם, כן? אני לא אכנס לכל העניין הזה, יש מושג שנקרא קניין במעמד שלושתם, למרות שבאמת בדיני ממונות אנחנו מחייבים פעולה מעשית כמו שראינו בגמרא שם, יש קניין אחד מאוד ייחודי שנקרא קניין במעמד שלושתם. אם נגיד יש לי חוב אצל מישהו אחד ונמצא מול מישהו אחר ואני חייב לו, אז חוץ מזה שהוא יכול בעצמו ללכת לבדין של אגודה דרבי נתן, שזה מושג לפני עצמו שאדם יכול ללכת לבעלי חוב ולגבות חובות של מי שחייב לו, אבל יש כלל שבעצם אמירת, כאילו, מי שאם אומרים במעמד שלושתם, זה תופס, ואז בעצם אני יכול לבוא להגיד, מה שיש לי אצלו שייך לך, אז בעצם זה כבר לא עובר דרכי. כן, אז זה זכה באגבי, מדין מעמד שלושתם, והרי הוא צדקה, ולא יכול לחוזר, הוא אסור לשנות אותו. עוד פעם, אותה חלוקה שהשולחן ערוך עשה בין מצב שזה רק נדר, למצב שיש בעלות, כן? הנדר צדקה, אני לא יכול לחזור בו, הוא יכול להישאל, ביד הגבאי, הוא כבר לא יכול לחזור בו. אז גם כאן הוא אומר בעצם שכשיש קניין במעמד שלושתם, אז זה תופס. כן, גם אם הוא לא יכול לחזור בו, כמו שזה בעצם בידיים של הגבאי. אז עוד פעם, יש כאן ניואנס בין הקניין לנדר, בעיקר על השאלה, לא על עצם ההתחייבות. סוגיה אחת מעניינת שבו פתאום נדרים נהיים יותר קיצוניים, סליחה, שבו צדקה נהיית יותר קיצונית מנדרים, כי עד עכשיו עסקתי בשאלה המקרים שצדקה במורכבות של הקניין. עכשיו נראה דווקא את הכיוון ההפוך, כן, של הצדקה לעומת הנדרים. כן, אחד מהעקרונות של נדר זה שזה... ביטוי שפתיים, כן, שזה בעצם משהו שאדם מדבר, זה הכוח של הדיבור. כן, הגמרא בשבועות ממש דנה בשאלה מה באמת קורה אם אדם מתכוון בלב, כן? אני אתן כאן רקע, אני אומר, נשאלת שאלת סיפור כאן, נסה לענות על המשך. כן, אדם רואה אני מסוים, כמו שכן סיפרתי לכם משלטו, הלכתי פעם לסופר, והיה לי את החמישה שקלים להגנה, ראיתי זה אני, ואופ, הרגשתי שאלת שלי מסגרת, אמרתי, טוב. אז אם זה ככה, אני ראוי שאני אתן לו, כלומר, לא הייתי צריך לתת לו, הייתי יכול שתשע וחמש שקלים, אמרתי, כשאני אתן, אני אתן. עכשיו, מה קורה? יצאתי מהסופר, הוא כבר לא שם. כן, האם עכשיו אני חייב לרדוף אחריו, כי מותר אני להנין, נכון? צריך לתת דווקא למי שהתחייבנו. או שאני יכול להביא את זה מישהו אחר, כן, כמו שאמרנו, אדם, כן, עומד בתפילה, מגיעים אליו כל מיני קבצנים, והוא עכשיו את התפילה, ואומר עצמו, בלב, אוי, אני, כשאני אגמור תפילת עמידה, אני אביא לו. ואז הוא כבר לא יודע מי זה היה, עברו כאן שלושה אנשים. אני רוצה להתפעל לו במשפילה, כי ירוק דיבור, תתפעל לכם. כן, זה כבר סיפור אחר. אתה אומר, ודאי שאולי זה סוג של הפסק. אם יש לזה כל כך הרבה כוח, אז אולי זה אפילו יותר הפסק. אני הייתי אומר, כל השאלות האלו מכוונות להבנה שבעצם אני מתחייב לא רק בדיבור או באמירה לגבוה או בנדר, אלא אולי אפילו בלב. אז באמת נתחיל בעניין ההפוך, שלא. כן, אמר שמואל גמר בליבו, צריך שיוצאים לשפתיו, כן, אדם רוצה לעשות משהו שהוא נדר, עדיין הוא צריך להוציא את זה לשפתיים, שנאמר לבטא בשפתיים, כן, הפסוק בפירוש מדגיש את הפעולה הפיזית, כן, השפתיים שצריכות לבטות את ההתחייבות, אז אומרים, מי טבעי, בשפתיים ולא בלב, גמר בליבו מיניים, לכל השב אתה אדם בשבועה. כן, כאילו לכאורה הברייתא לא עוסקת בכיוון של אדם שמתחייב רק בלב ולא בשפתיים. הברייתא בעצם עוסקת במקרה שאדם אמר בשפתיים אבל הוא לא התכוון בלב. כן, אז בעצם אומרת הגמרא, הברייתא שאדם צריך גם את, כאילו, את השפתיים ואת הלב. אז, אבל אפשר היה לקרוא את הברייתא הזאת, ולפחות ככה המיידי והקושייה היא, כן, שיש שתי התחייבות, יש נדר שהוא בלב ויש נדר שהוא בשפתיים. כן, אפשר לעשות את הנדר בשתי הכיוונים האלו. אז הוא היה גפה קשה, אמרת בשפתיים ולא בלב, ואת אמרת גמר בליבו מיניים. אמר שזה לא קשה, אחי כאמר, בשפתיים ולא שגמר בליבו, לא הוציא בשפתיו ולא הוציא. כן, כאילו, מה שרוצים להגיד זה שכאילו, שבשפתיים לא הכוונה היא שהוא התכוון להגיד במתאמינים, ואז פה לא מעניין אותו למעשה בפועל, אלא צריך מעשה בפועל. כך הוא בעצם קורא את הברייתא הזאת. גמר בליבו סתם מיני, תמוד למה, לכל אשר יבטא.
אז כאילו אומרים לנו בעצם שהשפתיים מבטאות את מה שקורה בפנים, כדי לפחות ככה, אני מבין של כוונה כאן, אז מכאן שיש משמעות לכוונה, אז אומרים לנו, אז מסיים לנו, אז הנה זה קושיה לשמואל, שאמר שלא צריך, שחייבים את השפתיים, חייבים לבטאות בשפתיים, נדר חייב להיות דיבור, אמר שתריץ אם האחה בשפתיים, ולא שגמר בלבו להוציא פת חוצים והוציא פת שעורים. גמר בליבו להוציא פת חוצים ויוצא פת שעורים מיניים, אתה אומר, למה יכול לשבת האדם? זאת אומרת, אומרים לנו, הדרשה היא לא באה לבטאות, להגיד שיש כזה דבר נדר במחשבה, היא באה להגיד, אם יש פער בין המחשבה לדיבור, מה אנחנו עושים, כן? זה לא שאדם באמת יכול לנדור רק במחשבה, אלא שמה קורה אם בן אדם אמר שהוא ייתן פת חיטין, אבל הוא בעצם אמר ברכו בפה פת שעורים, אז מה הוא חייב לתת? הוא אומר, למה הוא יכול לשבת האדם? כן, אמיתי, אז בעצם כאילו אדם, מה שהוא התכוון לבטאות זה מה שתופס כאן. כן, אז הוא צריך להביא באמת את הפת חיטין. מיתי ו... מוצא שפתיו לשמוע, ועשית אני לשוציא לשפתיו, גבר בליבו מלא, אתה מדבר כל נדיב לב. כן, אז כאילו עכשיו מבין לנו ברייתא אחרת, שלא לומדת מזה, כאילו הברייתא הקודמת בעצם ישבה על אותו פסוק, וראתה סתירה כאילו פסוק שפחד לשפתיים, פעם אחת יש ביטוי, שזה הבנה של לב. כאן מבין לנו פסוק חדש. כן, קודם כאילו דיברנו על, על הפסוק של ויקרא לבטא בשפתיים, כאן אומרים לנו, אלף כל יש, מוצא שפתיך תשמור ועשית כאשר דיברת, זה בעצם דיבור. צד שני, בתרומה, בתרומה לבית המקדש, כתוב מה כל נדיב לב, אז איפה האדם נודב את התרומה? בלב. זאת אומרת, אדם ישב וראה מודעה על איזו תרמה של ישיבה, ועבר לו בלב רצון לתרום לה, עוד פעם, בקשור לשאלה של הצדקה כאן, אבל אני חושב שישיבה יותר מצדקה, זה לא כל כך בעיה. אבל ודאי אולי, אני כן, אדם מקבל מכתב, ורחם על אני, מחליט בלב לתת. אז הנה, יש פסוק שאומר שאני כל נדיב לב. צד שני, מה הפסוק הזה מדבר? התרומה לגבוה. התרומה לגבוה, לבית המקדש, כן? אז ראי, שאני אדם תכתיב כל נדיב לב, כן? זה מתייחס באמת שם, יש תרומה מיוחדת. אבל זה לא נכון להתק ככה משם לכל נדר. ונגמור מיני, אז אוקיי, אנחנו מסכימים שזה באמת דין מיוחד כן, בתרומה לבית המקדש, אבל כמו הרבה דברים אפשר ללמוד מדין לדין. אז אומרים, משום דעה ותרומה בקודשים, שני כתובים הבאים כאחד, וכל שני כתובים הבאים כאחד הם מלמדים. זאת אומרת, תרומה בקודשים, יש בהם את העיקרון של נדיב לב, שאדם יכול לתרום בלב או להתחייב בלב, ומה זה שאר הדברים לא. אני בהמשך אתייחס לזה, אחד הקשיים של העיקרון של אבא אמינה, לפחות כאן בגמרא, של תרומה בלב, זה כאילו אדם יכול להפוך להיות, כן, פרנואיד, הוא אומר, וואי, לא יודע, התחייבתי, לא התחייבתי, כן, מה, גם ככה בפה שלנו קשה לנו לשמור, אז מה קורה בלב שלנו בכלל, זה סיפור מורכב, כן, אדם בא ומסתכל על תרומה, רגע אחד הוא חושב לתת יותר, רגע אחד פחות, כן, אז השאלה מה באמת חולט את זה, ואין איזה שאלה חשובה כאן, אני אתייחס לזה, אבל באמת, לפחות מה שמביני כאן זה שיש כזה דבר בלב. אז הראש כאן זה התשובה שהזכרנו קודם, אתם רוצים לראות אותה כאן בפנים, כי הבית הסף מביא אותה בהקשר הזה גם. טוב, בוא נראה אותה בפנים ואז נראה את הדעה השנייה. הראש באמת מבין ככה, שאלת האדם שקנה קרקע על דעת שעשינו הקדש, כן, הוא לא אמר בפה שעשינו הקדש. הוא הלך ליריד, לא יודע ליריד, למחירות, ואמר, אני רוצה לקנות מגרש לבית הכנסת, בסדר? והוא הולך למחירה, קונה מגרש יפהפה, ואז בעצם אומר, זה מה, נפרייר? אני אומר, זה מגרש טוב, אני לא רוצה את זה לבית כנסת, כן? ואחר כך נמלך ולא רוצה להקדישו. אי אמרינן באמירתו לגבוה, כי מסירתו לידיעות. כן, אז השאלה היא באמירה, אבל הראש מתייחס גם לשאלה במחשבה. תשובה, אמרינן ברשור שנגח העוגר ותקל לחברי וחייבו לתן לו פלגה דזוזה. אמר אגב, רואי לפג את הזוזה, הוא לא באין עליה. נית ולענים, כן? אותו אחד פגע בחבר שלו, ובית הדין נתנו לו חוב, אבל מה, הבחור שנפגע לא היה מרוצה מהחוב, כן? הוא אמר, מה זה חצי זוז? מה אני אעשה עם זה? טוב, תן את זה לענים. עד אמר, נית ונעלי. טוב, אחרי זה אמר, תודה, בטן תביא לי. כן? ואז הלווה אברי בין נפשי, כן? והלך והשתמש בו לעבוד את עצמו. אמר רבי יוסף, כבר זכו בעניים, כן? ברגע שאמרת בבית הדין, תן את זה לעניים,
זהו, זה כבר לא שלי. ואף אגב דבי כהנים, האחרן על יד הנינה, כשרבי יוסף אבא גבאי של אני אהיה, כדי דבר רק החובב, וזכה ברבי יוסף ואני ממש קשתה. כן, רבי יוסף אומר, כן זה מה שראינו קודם בשולחן אור, רבי יוסף היה דיין, הוא יושב שם בבית הדין, רואה את הצדדים רבים, פוסק חצי זוז, הוא אומר את מה שהוא אומר, אומר לו רבי יוסף זהו, עכשיו צריך לתת את זה לעני. כן, אגב, בהרבה דינים, אפילו בבתי משפט רואים את זה, שמציעים פתרון כזה, שלא יתרום בשבילך למשהו. כן, כאילו אתה, הרבה פעמים יש כאילו, מין, אדם מבקש פיצויים, וזה לא בא ממקום שהוא צריך את הכסף, זה מצור חושה של רצון לענישה כזאת. כן, והרבה פעמים מציעים, כבר רצה לי להתעכל בפסקי דין כאלו, גם בבתי משפט, אני אומר שממש מציעים לאנשים, טוב, תיתן איזה סכום לבית... אני עכשיו אומר, אומר השופט לזה שטובע, אומר, אני, כי אתה פשרה כזאת, אני, אתה תבחר לנו יתרום והוא יתרום, אתה מוכן? כן, ואז מנסים למצאת ככה, אז רבי יוסף אומר, הנה, אני הדיין, ברגע הזה זה נהיה של העני. והקשרי, המי לא זכו עניים באמירתו לגבוה, דאמרים, ופיך זו צדקה. כן, אז אומר, רי, למה צריך בכלל את מעמד שלושתה? כן, הרי מה היינו אומרים? שעצם המעבר, עצם האמירה היא כבר מקנה, נכון? חוזרים לעיקרון הישן. דאפיל דאמרין, לפי חדות צדקה, כן, הוא הולך לגמרא בראש השנה, שצדקה זה ביטוי של נדר. ותראה, שנדר יכול להקדיש ויתן צדקה, דבר שלא בא לעולם. כן, זה בעצם מה שראינו קודם, המקור לשולחן ערוך. ואחר אהב הדבר שלא בא לעולם. ונישים אמר, שאם היה אומר חוב זיק, שבא יודע אתם להקדיש את צדקה, מסתבר זה מחייב לקיים דבר מטעם נדר, מכל מקום זה לא נדר כלום, אלא אמר, תנו לצדקה. וזה לא הועיל. כיוון שלא בא לעולם, עד כאן לשונו של רי. כן, הראש מצטט את רי. ומזה תלמד לשאלתך. אם קנאו על דעת שעשה הקדש, הוא לא הוציא בפיו כלום, אבא דברים שבלב. אומר הראש, בשאלה לא שאלת אותי, שהוא הלך ליריד ואמר, אני קונה את המגרש הזה בית כנסת. כן, שאלת מה בן אדם אמר, אני קונה את המגרש הזה, ובלב הוא אמר לבית הכנסת. אומר הראש, אז הוא לא חייב כלום. כן, דברים שבלב. כן, ומה הפרק שלישי לשבועות, הוא מצטט את הגמרא לשבועות שראינו, אמר שמואל גמר בליבו צריך להוציא את מי שבשפתה, ואיתי וכן, מצטט את הגמרא, עד גמירה גמר בליבו מיניי, אתם אומרים, כל נדיב לב, ומי שנשאל את הכתיב, כל נדיב לב, כן, מצטט את הקושייה מהתרומה, והמסקנה שדווקא בתרומה וקודשים יש הקדשה בלב. אבל אדם שהולך עוד פעם וקונה כזה מגרש, זה לא בעיה. ופריך ונגמו מיני, סליחה, מי שיודע בתרומה הקודשית, כתוב נגד אחד ונדים. אז אומר, ופריך עניך למה הדבר, אין מלדים למה הדבר הנדים מהיקר, אומר, משני חולים הקודשים לא גמרינה, כן? אז זו סליחה שלא ראינו את זה בגמרא הקודם, זה לדעה שגם שני כתובים מבין כאחד צריך כתוב שלישי, אז אומרים לנו עיקרון שלא לומדים בכלל משפת הקודשים ושפת החולים. אתה לא יכול ללכת לציוויים שנאמרו על להפריש תרומה למשכן וללמוד מזה לכל עולם הצדקה. כן, זה בעצם השורה, הדעה השנייה בגמרא. שבשורה התחתונה זה אומר שלא לומדים את העיקרון הזה של בלב מעבר לקודשים. מכאן אומר הראש, והנה כל הקדש שלנו חולינו. כן, גם כשהקדשת בבית כנסת זה לא הקודשים של בית המקדש. כן, שאין אתה הקדש לבית הבית ואינו אלא צדקה, לכך צריך להוציא בשפתיו. כן, המסקנה של הראש שבאמת אין כזה דבר למדור בלב. כן, בוא נאמר, הראש יכול לחסול, להקל על הרבה אנשים שמפחדים, התקרנתי, לא התקרנתי. אם אמרת, והשתמשת בשביל צדקה, ולא אמרת בלי נדר, באמת יש נדר לכל הזה. ויש מצבים שאנחנו רואים מאותו לגבוה כמסרתו לאידיוט. כן, אבל אם אדם, כן, אגב, זה גם יש נפקא מינה קצת. אם אדם אומר לאשתו, בוא ניתן, או ניתן, או אני רוצה לתת, זה יכול להיות נדר, זה לא יכול להיות אמירתו לגבוה. כשהוא אומר למטרים, אני אתן, זה כבר אומר אותו לגבוה, כן, זה כאילו יכול להיות גם הבדל מסוים כאן. יכול להיות כאומר הראש, אין מקום ללמוד מהתרומה של המקדש לעניין תרומות בלב. וכן אם אמר קרקע זה, איך שהקננו יהיה הקדש, שלא כלום, זה אין אדם מקדיש דבר שלא בא לעולם. אבל אם אמר קרקע זה, לאיך שהכננו הקדישנו, אם אמר להקדש אתנו, הוא נדר עליו וצריך לקיים, לדרור, כן, אשר בין הרב ירבי יחיאל זצל, כן, הראש. כן, זו תשובה מאוד משמעותית של הראש, שבעצם הראש קובע שיש כאן עולם של נדרים, אין כאן עולם של נדבות לבדק הבית, ולכן לא שייך בעצם התחייבות בלב.
הבית יוסף מביא את זה, אבל הוא מביא גם חולקים. הוא אומר כך, כתב הראש בתשובה, כן, נדלג על התשובה, וכתב רבנו, כן, הטור, תשובה זו בכל שנה יש בצימן ראשון ב', וכן פירש הרב אלפס והתוספות, זה הראש פרק שלוש שנרח, והרמב"ם פרק שמיני בתמותנים. זאת אומרת, אומר הבית יוסף, לפני שהוא מביא דעה אחרת, תדע לך, גם הריף סבר ככה, גם הרמב"ם סבר ככה, גם התוספות סבר ככה, בעצם זה המיינסטרים, וככה בעצם אני רוצה להגיד. אבל המורדכי פרק עמד הבבת תמידי, אמרים הפרק ג' זה שבועות, גמר בליבו מיני תלמוד לומר, כל נדיב לב. ורש פרק, כל איש מקדש, פרק סטנדר, תלמוד הקודשים ותרומה, מה להבנך שכן ישנה במחשבה. כן, זה, כן, הוא עושה כאן עוד מקור שרואים שהגמרא משתמשת בעיקרון הזה של קודשים ותרומה שהם קיימים במחשבה. שהמקור זה אותו מקור כמו נראה המקור של שבועות. אומר, פסק בתשובת הגאון, שהגומר בליבו יותר זכה, חייב כאילו הוציא בפיו. כן, והוא מודע לגמרא בשבועות. זאת אומרת, אבא גם פרק גם איזה שבועות, כי אמר תרומה לקודשים שני קטורים כאחד. פירש רש"י בתשובה, דצדקה כנדרים ונדבות דמי. לקח גמר בליבו את זה, כן, חייב, כאילו הוציא בפיו עד כאן השנה. כן, אז הוא אומר, הראש, הגאון, לא יודע אם זה גאון ממש, או שהוא מתכוון למורדכי עצמו, בכל מקרה, ורש"י, המורדכי, סליחה, זה כנראה גאון, כי המורדכי אומר כתב גאון, ואז הוא מביא את רש"י, אז הוא אומר בעצם, לשיטת רש"י והגאון הזה, בעצם יש כזה דבר צדקה בלב, אדם שמתחייב בלב, חייב לתת. הוא מעריק בשוב שקף סמך אלף, כתב שהרוי בתשובה, נזכר תופס קרי, שרבנו תם חולק לסבר שאין צריך לעשות לשפתיו. כן, בעצם העריק אומר, נכון, אתם זוכרים, על מה התבסס הראש קודם? הוא אומר, והקשרי, כן, כל תשובת הראש מתבססת על שיטת רי מבעלי התוספות. מצד שני, שיטת רבנו תם, וכאן המעריק מחבר את זה למחלוקת מאוד מעניינת, לא הבאתי לכם אותה כאן בפנים, בהלכות תעניות, כן? שאומר כך, שאומר רבנו תם חולק לסבר שאין צריך להוציא לשפתיו, וכן דעת רבנו פרץ בהגות צמק, וגם הראש עצמו הפרק כאן בדיטניות, כי המסר דיטניות כתב, לגבי צדקה מועיל גמר בליבו, ובכלל הסכים מעריק זה לפסוק לגבי צדקה מועיל גמר בליבו. זאת אומרת, המעריק מדייק שזה מחלוקת רי ורבנו תם. מה רבנו תם אמר? רבנו תם, אני אגיד את זה בעל פה, אבל אתם יכולים לעיין בזה בקורות שביאו כמה עברה עבודה זרה, וגם בשולחן ערוך זה מופיע בהלכות תעניות. הרבנו תם אומר שאדם שהתחייב אמר לעצמו אני רוצה להתענות מחר, הגמרא אומרת שאם אדם לא יתחייב מראש, אז התענית היא כלום. אומר רבנו תם, אדם לא צריך להגיד. מספיק שהוא יתכוון בלב. לכאורה, אם נדר, וכאילו, והתענית היא בעצם סוג של נדר, זה רק דברים שמוציאים בפה, אז בעצם, מה פתאום רבנו תם אומרת? ולכן הוא מדייק כאן, המעריק, בעצם רבנו תם סבר שבעצם יש כזה דבר לנדור בלב, נדרי תענית, שזה סוג של... כנראה הוא מבין שזה סוג של התחייבות לקודש, ואז הוא אומר, לכן גם בצדקה אני מבין כך. כן, השאלה איפה הוא שם גבול, אם הוא אומר כל נדר בלב, ואז איך רבנו תם מסתדר עם בעצם הגמרא בשבועות. כן, כי הגמרא בשבועות כן אומרת שנדר צריך להיות דוקא. אבל בכל מקרה, מעריק מבין ששיטת רבנו תם, יש כזה דבר נדר בלב. אז כאילו למעשה מה שנוצר, זה שיטת הראש לפי הרי, היא שהגמרא בשבועות זה המסקנה, שנדר צדקה הוא דווקא מה שאומרים, כן, ואם אדם מתכוון, אז אולי ראוי שהוא יעמוד במה שהוא חושב, אבל זה לא ברמת התחייבות כזאת של נדר. ולעומת זאת, המורדכי הולך כאן עד הסוף, הוא אומר, זה כמו לתחום לבית המקדש. כן? מה? כן, ומעריק אומר שזה רבנו תם. כן, שזה גם רבנו תם. אני אומר, רבנו תם מדבר על תעניות, אבל מעריק מדייק שאיך הוא יכול להגיד את זה עם נדר שבלב לא תופס. לכן הוא אומר, גם הוא מודל לזה שצריך ללמוד משהו מהתרומה לבית המקדש, כן? אז יוצא ש... אני אומר, מצד שני, בבדק הבית, הבית יוסף הוסיף את הריף ואת הרמב״ם, כן? אם אני אבין מה הלך כאן באופן כללי שרואים בדק בית, יש איזה מין מה של לנסות להבין מה קרה לבית יוסף. אז כנראה הבית יוסף מראש ראה איזה סוג של מחלוקת שקולה כזאת. אמר, יש לי ראש מצד אחד, מורדכי מצד שני, ועוד מעריק בכלל אומר לנו שזה מחלוקת בתוך בעלי התוספות, רי רבנו תם, זה... אין לי התייחסות מקיפה לזה. אז זה נהיה יש אומרים ויש אומרים. ואז עשה סיבוב שני, ואמר רק רגע, בעצם רבנו תם הזה, ואמר עוד אחי, זה ממש דעה דחוקה. וגם בריף, והרמב״ם אני מדייק אחרת.
כן, ולכן הוא הוסיף אותם בהערה קודם, כן? הוא תיקן מה שהוא אמר. ובעיני זה דרך טובה לקרוא בכלל שולחן אורך. יצאים איך הוא מנסח את זה בשולחן אורך. האומר חפץ פלוני נותן את זקה בכך וכך, הוא שווה יותר, אני לא יכול לחזור בו. אבל אם לא היה שווה יותר באותה שעה, סליחה, זה פחות מן... למה הבאתי את זה? טוב, בוא נראה את הבא בתור ואז... חשבתי שהוא לא כן ישורים וישורים. זה הרימה מתייחס לזה, נכון. אני חשבתי שבית יוסף עצמו מביא את זה. טוב, הבאת את מה? אז השולחן ערוך עצמו לא מביא את זה, מה? לא, והרימה מביא את כל מה שה... כן, והרימה מביא את כל הסיכום, אבל בלי לחור, בלי הבדק הבית, כן? באופן כללי רואים שהרימה לא היה לבדק הבית, זה לא היה, זה לא מקרה בודד. מלות אל הרימה לא היה טעם. והם רואים שהוא מוסיף על השולחן ערוך כבר... דברים שכבר מופיעים בבדק הבית. אבל אני אומר, זה כל התבנית שהרימה מציג את זה, מציג את זה מחלוקת שקולה. אם חשב לי, בוא ניתן את הדבר הזה כך, חייב לקיים עכשיו טוב ולא צריך אמרה. דים אמר, מחייבים אותו, מחייבים אותו לקיים. זאת אומרת, אומר הרימה, מה ההבדל בין כוונה בלב לאמירה? כוונה בלב, אתה חייב, אבל אנחנו לא יכולים בבית דין לחייב אותך. כן, בעצם אני קורא בדיוק את הרימה, למרות שראיתי אחרונים שלא קראו ככה, נראה שפשט הרימה היא להגיד שגם אם אתה תודה שהתכוונת, אבל לא אמרת, אנחנו לא יכולים לחייב אותך בבית דין. כן, ראיתי אחרונים שהבינו שפשוט פרקטית אתה לא יכול לדעת מה בינם חושב, אבל לכל אדם יכול להגיד התכוונתי. כן, בא לרב אדם, שואל אותו, אומר לו, תקשיב, היה יום התרמה, נחמאו החמי, החלטתי בליבי לתרום, ולא אמרתי לאף אחד, ועכשיו אני לא יודע מה עשיתי בעצמי. אז אומר הרי מה? הרב זה רק ידע, תיתן. אבל אם הרב יכול להוציא ממנו את זה בדעני, לכל הפשט הרי מה מישהו לא יכול. כן, זה לכל הדרגה יותר נמוכה מהדרגה של, של אמירה. כן, יש כאן שתי מדרגות. זה האלה הראשון. מה? כן, אני אומר, הוא לא סתם כתב אלא, זה לא איזה טעות כתיב. אני באמת מבין שיש כאן מדרגה שונה. ומערב רבנו פרץ והגות סמק, סליחה, ויש אומרים, דים לא הוציא בפיו, אינו כלום. כן, אומר הרימה, ויש דעה שנייה. כן, ואם ניקח את זה בתבניות הקלאסיות, אז יש כאן סתם ויש אומרים, הסתם זה המורדכי, שזה מה שהרימה באמת מצדד. ויש אומרים, דים לא הוציא בפיו, אינו כלום, מה, מה פתאום, אדם משהו חושב בלב, כן, רבות מחשבות בלב איש, זה לא מעניין אותו. כן, נדר זה שפה של דיבורים. והעיקר כסבר הראשונה, זאת אומרת, מה פוסק הרימה? שכוונה בלב תופסת. אז למעשה, האדם שרואה אני, אם ישאל אותנו מה לעשות, ואומר לעצמו, אני אתן, כן, עם הסיפור 5 שקלים בסופר, לכאורה צריך עכשיו לרדוף את העני הזה. כן? זה ספציפי. מה? ספציפי. עוד שאני אדבר על העני זה ספציפי. בעיני זה קשור בדיוק לאלה הזה. אבל עוד שנייה נתייחס לזה. כן, אבל לכאורה, אדם גם אם הוא מתכוון, לא אמר לאף אחד, הוא חייב לתת. כן, זה באמת, זה רמת חיוב מאוד מלחיצה. כן, אז באמת כמו שאמרנו, הוא מפנה לאן? לחושן המשפט. אומר השולחן ערוך שם ככה, הוא מביא את התרימה שראינו כאן, אז השולחן ערוך בחושן המשפט כן מביא את הדין הזה. כאן הקרקע דעת שהקדיש יעשינו הקדש. ולא הוציא מפיו כלום, אמרת לו, כן, אדם הזה הלך, קנה הקרקע למגרש, לבנות בית כנסת, לא אמר כלום. יש אומרים, זה כיוון שגמר לי בוא לצאת זה ככה, חייב ליתן, ויש מי שאומר, דבר כזה תכתיב כל נדיב לב, עולות. כל נדיב לב עולות, כנראה הוא מבין אגב שהפסוק, זה מאוד מעניין כאן, לפחות מי ששם את הפסוק, זה לא אותו אחד ששם בהן משפט בגמרא. כן, שימו לב בגמרא, אתם רואים את זה עכשיו. תראה, בגמרא כאן מה שמו את זה? שמות ולמדי, כן, על התרומה לבית המקדש. ומה השולחן ערוך מביא כאן, לפחות מה... זה גם לא שולחן ערוך אגב, אפשר לבדוק את זה. הוא מביא את הפסוק בדברי הימים. כן, אבל מצד שני, זה גם יכול להראות על סוג של פחות חיוב אולי, זה פסוק בדברי הימים. זה כאילו מעניין שהוא בוחר דווקא את הפסוק הזה, טוב, נשים את זה בצד. חולים כחולים וקדושים לא לפינם, כן, זה שיטת הראש שדיברנו עליו כאן. ולא לפינם, והנה כל הקדשת לא דין חולים, שאין הקדשתה בדק הבית, ואינו אל הצדקה, יקח כל שעציב בפיו אינו כלום. והרימה מוסיף, כמו שהוא אמר ביור ידיעה, כאילו אם נראה לך שולחן ערוך מה הוא עשה, יש אומרים ויש אומרים, נכון?
אז אם הולכים לפי כללי פסיקה, עוד פעם, אפשר לדון בהם בעריכות, אבל אני חושב שאחרי שראינו את בדק הבית די ברור שהוא נוטה לדעת הראש, אז בעצם אומר, נכון שיש אומרים שצריך לתת, אבל יש אומרים השני גובר, כן יש אומרים, יש אומרים הלכה, כן יש אומרים שני, לפחות ככה הוא בא להגיד בפסיקת השולחן ערוך, אבל הרמ"א מיד אומר, ויש להחמיר כסברה ראשונה, כן? הוא עקבי לשיטתו, שכן להגיד, שכן יש חשיבות לאמירה בלב. אבל תשימו לב גם ללשון שלו כאן מה הוא אומר, ויש להחמיר. עכשיו, נכון, אפשר להגיד שזה סגנון קלאסי של רמ"א, אבל אני דעתי, זה שוב נובע מאותו חילוק שהוא עשה גם שם, שעשה הפרדה בין אמירה לגבוה לבין אמירה בלב. מה ההפרדה הוא לא אומר לנו, אבל כאילו זו שפה של יש להחמיר. עיקר הדין כדעה הזאת. כן, אם אני אקח את השאלה, אנחנו שואלים אותה ככה בחטף, אבל תשימו לב עלינו מדובר. כן, אדם קנה מגרש בימינו, בין ניקח את זה כספים בימינו, שילם 500 אלף שקל על מגרש, עכשיו הוא בא לרב. ברגע אחד, אז האם יש לו את זה או אין לו את זה? זה המון כסף, זה לא איזה שאלה תמימה. אז יש להחמיר כזה, אדם בא לדבי דין, אומרים לו, טוב, תדע לך, זה מחלוקת שולחן ערוך רמ"א, מחלוקת גמרא דחיווה ראש, זה מאתגר שהוא יגיד, טוב, הרמ"א אמר לי ככה ונעשה. לכן אני אומר, יש כאן משהו שביחוד השפה שכל שנו משפט שיש שאלה גדולה, תמיד איך נתייחסת למחלוקות, ואם אפשר רוצים המון בדבר שיש במחלוקת, זה הרבה יותר נהיה מורכב. כן? אבל השולחן ערוך מצד שני אומר, וכי אמר כך כזה, כשקדנו יהיה הקדשנו כלום, שאין אדם מקדיש דבר שלא בא לו, אבל אני אומר, כשקדנו הקדישנו, זה מובן שזה נס. זאת אומרת, השולחן ערוך מודה, כאילו מציב כאן בכל שנו משפט את אותם כללים שראינו. בלב! יש מחלוקת, אבל דעתי שזה בסדר, הרי מה אומר? דעתי שראוי להחמיר. בפה, אם זה כשאדם ממש מקנה, אז אין שפה שקניין כל עוד, זה לא בידיים שלך. אם זה היה בידיים שלך, כן יש שפה שקניין בצדקה, כי זה אמירתו לגבוה כמסירתו לידיעה. ואם זה נדר, זאת אומרת, מה אני אעשה כשזה יגיע ליד שלי, זה כן מתחייב. טוב. כן, הרמ"א אגב מאיר שהוא מבין שהרמב״ם סבר שגם לשון לכשקננו יהיה הקדש חייב לקיים דבריו. כן, כאילו הראש החליף בין לכשקננו יהיה הקדש לכשקננו הקדישנו. אז זה יותר מחלוקת לשונית אם אני לא טועה, אבל צריך לעיין שם ברמב״ם שהרמ"א מביא. כן, ערוך השולחן מביא את שיטת הרמ"א, אז מה הוא עשה עם הלשון המסופקת של הרמ"א? אז תשימו לב איך הוא לקח את זה. הוא כותב ככה, וקודם כל, כיוון דאב ספקא דדינא, לא מפקין הממונא מספקא, אלא שהנודר יש לו לחוש לזה. והיא חוזר בו, ישאל לחכם. זאת אומרת, אמר, ערוך השולחן, כן, אותו אחד של הקנת המקרש הזה, הוא אומר, וואלה, הבא לרב, התכוונתי את אותו בכנסת, אבל אחרי זה אמרתי עצמי, זה גדול עליי. אומר ערוך השולחן, לכאורה יש מקום לחשוש, תשאל לחכם, תעשה כאן הטרד נדרים. כן, זה הפתרון שהוא מוצא לשפה המסופקת של הנדר הזה. וכהרבה ימים בכל שנשמע, דאף לרבנו הרמ"א, אין לו צדקה ולא בשערי דברים מצוות כמו תענית וכיוצא בזה. לוודאי כל יום הזה צריך דווקא להוציא לשפתיו, למרות שזה לא כך כולי עלמא, כי רבנו תם, כמו שאמרנו בתענית, כן אומר את זה, אבל ככה ערוך השולחן מעמיד את זה. עכשיו באמת אספתי כל מיני הסתייגויות מהכלל הזה של הדברים בלב. כאילו המון אחרונים הביאו את זה, כן, שחרת הרמ"א, לא כל כך, ערוך השולחן כאן אומר, יש כאן הכרעה, אבל היא הכרעה מספק, ולכן יש מקום להתרת נדרים בגלל הסברה הזאת לעצמה. צד שני, אם נגיד את זה למעשה, אדם כשהוא מתלבט, כן ראוי שעשה את זה. כן, אתה רוצה להעמיד, כן, אם קח את החמישה שקלים של העני. אתה רוצה להעמיד עכשיו בית דין ולעשות תרת נדרים ותגיד להם הראש סבא אחרת, השולחן ערוך סבא אחרת, תטיבו לי את הנדר, בסדר, אבל אם אתה לא עושה את זה, לכאורה יש מקום לחשוב שאתה חייב עכשיו את החמישה שקלים האלה, כן? עכשיו האחרונים יציעו חלוקות נוספות, זה מעניין אותי, כן? השוט הרצבי אומר ככה, כן, הוא אומר, דליכאורה יש דבר דאב בהקדש דמענה מחשבה, כן? הכל נדיב לב שמועיל למחשבה. היינו דווקא אין את זה מחויב להביא, אבל מקום הכל לאו דבלת אחר או לאו דבל יחל ליתה במחשבה. זאת אומרת, אומר, זה לא יכול להיות נדר, כן? זה די גדר נוסף. כן, אם אמרנו, דיברנו על קניין ונדר, אומר הרצמי, הלימוד מעולם הקודשים זה כאילו גדר חדש. כאילו יש מושג חדש שהיא התחייבות בלב. מה הוא? הוא התחייבות בלב. כן, אתה חייב לעשות את זה. אבל מה נפקא מינה?
שעליו עם החמורים של נדר לא חולים עליך. כן, לא חולה עליך בעל תאחר לשלמו. ואם כן, אף אם נאמר דמעני מחשבה את זה כאן, כמו שיטת הרימה, לפחות בעיקר הדין משהו פסק, מכל מקום נפקא מינה בעד המבעלה יש יד לעניין דיעבור בבעל אחר, בבעל תאחר. כן, שאומר שבצדקה, כן, והוא מביא בדייק מהריטווה, הוא אומר עין בריטווה בשבועות, דבצדקה אינו עובר ובלת אחר בקיבל בלב, משום דבלת אחר כתיב מוצא שפתיך. כן, הוא אומר, כן, הרבוצי בזרפון, הוא אומר, יש לי ראייה מפורשת בריטווה, שרואים שהוא כן תפס שיש סוג של התחייבות בצדקה, אגב, אפשר לצרף אותו לרשימה של מרדכי, לפחות לפי שהוא מוצא אותו. מצד שני, זה גדר מיוחד לפני עצמו. ועוד יש לומר, הוא מציע עוד חילוק, דאף דמעני מחשבה בגד השני שמוכרם להביא על ידי מחשבתו. על הכל מחשבה, מחשבה אינה סקניין ואין גוף הדבר נקנה להקדש. כן, אני דעתי גם בנדר זה לא עושה, כן? אמרתי שיכול יש מקום לחלק גם בניין, בין נדר לקניין, אבל אומר הרצוי וזרפן, ברור שבמחשבה בלב אין צפה של קניין. כן, אני לא יכול להביא להגיד לך שזה שלי. אני אדלג רגע על הדרך מולם ואני אחזור עוד רגע. אחד המחלוקות המעניינות שמצאתי זה זה בשאלה האם, על העני שאמרתי, כן? האם כשעכשיו התחייבתי 5 שקלים, אם אנחנו תופסים את זה כגדר שלישי, יש לנו קניין, כן, אמירתו לגבוה, יש לנו נדר כשאתה משתמש במילים צדקה והוא חייב בנדר, ויש אמירה בלב שחייב אבל זה רמה אחרת של חיוב, אז באמת לכאורה יש מקום להגיד, אז התחייבת לעני, לא התחייבת לעני זה, התחייבת עכשיו לתת צדקה. ובאמת ככה רואים שספס את זה הרב בלוי, כן? הרב בלוי זה ספר צדקה ומשפט, אין אותו בבית מדרש, לצערי לא מצאתי אותו, אני מקווה שלא תהייתי בהקלדה, הקלטתי אותו במקור אחר. בכל מקרה, זה ספר שהרב בלוי יש לו את הסדרה פתחי חושר, סדרה מאוד מאוד חשובה על חושר ומשפט, זה כן דאגתי שיהיה כאן, אני קראתי בעצמי את זה שיהיה כאן. ודנרש, הוא תמיד חכם, הוא נפטר לפני איזה כמה שנים, אבל הוא היה בגיל מאוד מפלג. הוא היה גם מאוד מרתק הבנקאים שהפכו להיות הבולטים בעולם, כן? קחו את החיי אדם, קחו את קראתי, קחו אותו. כן, הוא היה בנקאי בבנק פאגי, והוא התחיל לכתוב בצורה מרתקת הלכה, ופשוט הבינו את זה בעדה החרדית. הפך להיות אב בית דין בעדה החרדית, אבל הוא באמת, הספרים שלו זה השמירת שבת כהלכת הלכות של המשפט. מי שרוצה למצוא איך מתרגמים את המציאות של ימינו להלכה, שאין בספרים שלו ויש לו גם ספרות מרתקות. בכל מקרה, יש לו ספר גם הלכות צדקה שזה לא חלק מהסט של פתחי חושן, זה יש לו עוד כמה ספרים שלא חלק מהסט, יש לו ספר על ריבית מאוד חשוב, ויש לו גם על מזוזה, זה קצת פחות בעולם החושב של המשפט. רואה כאן, אז לעניין צדקה יש לו, הוא מתייחס לעניין הזה, הספר שנקרא צדקה ומשפט. הוא אומר ככה, וכתב פשוט בית יצחק, כשאף למען דאמר נדר במחשבה ונדר, מכל הכהנה ממש כאמירה שבאמירה זכה הקדש במחשבה לא זוכה, כן, ממש כמו השוט הרצוי שראינו. ונראה כוונתו שאף למען דאמר, יש שיעבוד ממון בצדקה, אם דווקא באמירה ממש דווקא כמסירה לידיות. כן, אומר, לא ניכנס לזה, אבל כאילו עוד פעם, התפיסה הקניינית לא רלוונטית כאן, אבל בנדר במחשבה לכל העלמה לא אהבה כמסירה, כי כנדר בלבד. זאת אומרת, הוא מבין מהבית, לפחות הבית שלמה, הבית יצחק, הם הבינו שכל נדר בעצם זה לא כמסירתו לגבוה, זה גדר בפני עצמו, כמו שאמרנו, והוא מסיים בצדקה המשפט, לפי זה נראה, ונדר במחשבה לכולם יכול לשנות מעני לעני. כן, הוא אומר, אדם שבאמת החזיק את 5 שקלים האלו, הוא לא אמר לאף אחד, אני אתן את 5 שקלים האלו, אז הוא ראוי שייתן, כן, אמרנו, למה משהו ככה פסיקתו לפחות, אבל יכול לשנות מעני לעני, המטרה יכולה להשתנות. כן, כן, את האמת, אפילו זה קרה לי אתמול, חזרתי מהסופר, ואז היה לי עודף, אמרתי, אני אשים את זה בקופת זקה כאן, וראיתי שהקופת זקה לא מצא חן בעיני הארגון המתאים, ואז שמרתי את זה ונתתי את זה עם מישהו אחר. כן, אז לכאורה לפי, כן, לפי הרב לא אין בעיה לעשות את זה. כן, אתה לא צריך, אני רוצה להגיד עוד סיברה לדעתי למה אין בעיה לעשות את זה. מי שחלק עליו זה שוט משנה הלכות או משנה הלכות, אחד זה לפני כמה שיום את הספר הזה. כן, הוא כידוע כתב על כל דבר שאפשר, אז גם את השאלה שלנו יש לו. וראיתי תקפות תורתו שיצא לספר, אני לא יודע, יכול להיות שהתשובה הזאת בכלל היא לרב לא, אבל לא בדקתי.
יכול להיות זה ממש מגיב אליו, יכול להיות שלא. וראיתי עקבות תורתו שיצא בצורה חדשה, דנה בעיקר צעקה איך יערה מה, וגם מחשבה אביה אמירה לגבוה כמסירה לידות, אבל שתהיה מועלת, מחשבה שיתנה דווקא לאותו אני, ויהיה אסור לשנות, לתת לאני אחר, לא אמרים להם מחשבה, שראה זה לגבוה, זה לגבוה חינוק לאיזה אני שייתן, כן? הסברה שהוא, זה כנראה לא אומר רב לוי, כי הסברה שהוא אומר היא סברה אחרת, הוא לא אומר, זה דרגה שלישית, כן? או הרב לוי אומר שזה נדר גם, אבל זה נדר ברמה נמוכה יותר, אלא הוא אומר, זה בעצם כמו הלכות תרומה, בתרומה אין מושג כזה, זה גבאי, זה לא אדם ספציפי. ואני לבאתי לידי מידה זו, ופשוט הנה במחשבה וכאמירה בזקה, וכסירה לידות, אין אף כמינה בין אמירה למחשבה. וכמו באמירה, כיוון שאמר לעני זה, אי אפשר לשנות, אך אינה במחשבה. כן, אומר המשנה הלכות, המשנה הלכות, אני חושב שאי אפשר להגיד זה. היא בעתם הגמרא, היא בעתם הסברה, היא בעתם הסברה מאחד, דקיים את זקה במחשבה כדיבור. אם כן, כל דיני אמירה יש לו. כבוד ואמירה קיימה לנדי, אמר לפלוני, אני דנו רואה שהיה לשנות דעה וקיבל לידו מטעם דמרתו גבוה כנסת לדעות. ההכנה מלפי שיטות, סבירה לי במחשבה כאמירה, כיוון שחישב לעני ידו, הרי תכף נעשה שלו מטעם דמרתו גבוה כנסת לידו. ויש לו טובים ואינו יכול לשנות. כן, אז לפי המשנה הלכות, אדם הלך בסופר וראה את האמר, אני אשים את זה בקופה כאן, כן, אולי יכול להישאר לחכם, כמו שאמרנו, זה... אני לא חושב שהוא יחלוק על השולחן ערוך בהבנה, או כן, זה כל הראשונים אמרו את זה, שאפשר להישאל, אבל אם לא תישאל, אתה צריך לרדוף אחרי האני הספציפי, הארגון הספציפי, מה שהתכוונת. כן? עכשיו אני אומר עוד פעם, כאילו כבר עניתי את התשובה של הצד השני, הצד השני אומר, ההשוואה היא לא נכונה, כן? אני ניסיתי להראות שגם ברמה ההשוואה לא נכונה, כן? כי הרמה עצמו עושה חילוק. כן, עכשיו לכאורה הרמ"א עושה חילוק לעני דתי, כי הוא יכולים להבין את הרמ"א, כן, אני רגע אעשה סדר, אפשר להבין שיש שתי דרגות, כן, מסירה, אמירה לגבוה כמסירתו לקדש, זאת אומרת קניין, ונדר, והרמ"א אומר, אמירה בלב זה נדר, אבל זה לא מסירה, זה לדעתי, זה המינימום שאפשר להגיד ברמ"א, וזה לא, זה, המשנה הלכות לא אומר את זה, אבל לדעתי אי אפשר לקרוא ברמ"א אחרת, כי הרמ"א אומר במפורש שיש חלוקה בין מסירה לגבי לבין אמירה בלב, כן? אז השינוי יהוד, זה שאומר המשנה הלכות לדעתי לא נכון. מצד שני אפשר עדיין להגיד שזה נדר, וזה נדר כמו כל כלל נדר. ואז אין מקום לשנות מצד נדרים. אבל ראינו שהר צבי וגם ערוך השולחן מהצד הספק שהוא מעלה כאן, וגם כל אלו, נראה שיש מקום להגיד את זה כהתחייבות אחרת. אני חושב שהכי מבריקס אמר את זה באמת פשוט הר צבי, שאתה לומד את זה מעולם המקדש, אתה בעצם נמצא, אולי באמת המשנה הלכות מגיב להר צבי. כי זה באמת נשמע הסברה שהוא מגיב אליהם. כן, טוב, צריך להסתכל בפנים. בשביל זה דווקא קורות אחרי שאספתי זה כבר קשה. אני רוצה אבל לסייג עוד ציוג. אחד הבעיות של השאלה הזאת זה שאולי לייצר אנשים עם קרלסטרואים, כן, אנשים עם פחד כל הזמן, אנשים לחוצים שבואו לרב כל היום עם שאלות. אני לא יודע, חשבתי, לא חשבתי. כן, אני אדבר על משהו, סתם, אדם הוא שותף, כן, אדם בבית. ואתה משותף לאשתו, אני כמובן צריך לדעת תמיד, אני חיפש את זה, אבל הוא חשב עכשיו, והוא אומר, אבל הוא כמובן ידע שהוא התייעץ עם אשתו, והיא חשבת אחרת, אז עשו לעשות פלפולים של איזה מחשבה קובעת כאן. כן, אפשר להגיע לרמות של מסוכנות בדברים האלו, ואני דעתי, הגדיר את זה הכי טוב באמת הרב קניאסקי בדרך אמונה, הוא אומר ככה, דווקא אם גבר בליבו ממש בהחלט, כן, אני חושב שזה לא, זה לא צריך אותו כדי להגיד את זה. גם אם אנחנו אומרים, שנדר בלב זה נדר, לא הכוונה שאדם יתלבט בלב. הכוונה היא שהוא ממש עשה את אותה פעולה שהוא עשה בדיבור, רק הוא לא אמר את זה, למה הוא לא אמר את זה? כי הוא לא היה לו חבר לב. כן, לא היה לו למי להגיד את זה. אבל אם האדם סתם מתחיל לחשוב מחשבות, הוא לא צריך להתחיל להיכנס לסרטים ולהגיד כמה התחייבת. כן, אני אומר את זה סתם, יום התרמה כזה, כן, יש בסוף לחץ. שאם מתחיל לחשוב, אדם מתחיל להגיד את זה, טוב, אולי אני אתן, אולי אני לא אתן. כן, אז זה אדם שהוא בספק, לא צריך להתחיל לקחת את זה לשם. כן, אבל אם בן אדם ממש אומר, אז כבר צריך להתחיל להיכנס לנדרים. אם הוא אומר את זה לגבי, כבר ממש צריך לתפס את זה כקניין, כן, כבעלות שאי אפשר לשנות אותה. אבל אם אדם רק חושב, אז צריך באמת לדעת, לראות את זה ברמה יותר נמוכה. מצד שני, כמו שראינו, הרמה כן אומר שצריך לתת, ולכן באמת ראוי לתת. אז אני אומר, אם אדם באמת, כמו שאמרתי, הלך, היה לו עוד איפה אמר, וואה, אני אתן את זה צדקה עכשיו, אני רוצה לתת לו. או 5 שקלים אני אתן לעני הזה, ראוי שייתן. אני כן חושב שהצדקים, יש סברה מאוד מסתברת של הר צבי ושל הרב לוי,
שכן, שרצוי בזרפיים, שהאובלוי, שלא חייבים באמת לרדוף אחרי העני הזה. אין כאן עוד פעם, ממש התכוונת בלב לעני הזה, אז אולי יש מקום מצדך לעשות את זה. אבל כאילו, מצד הנדרים זה דרגה יותר נמוכה, אבל אם אדם כאילו רק אומר לעצמו, אני רוצה לתת את החמישה שקלים האלו, אז הוא לא צריך עכשיו להיכנס לחפש, לרדוף אחרי העני עצמו. כן, ראיתי איפשהו, אני לא מצאתי את זה בפנים, אבל ציטוט של רב נחמן אוירבך באחד מהספרי ציטוטים שלו, הליקוטים של הליקוטי ואתר ליקוטי של הנהגות שלו, אז ראיתי שהם כותבים שהוא ממש חשש כזה, שפעם ראו אותו אחרי התפילה, חפש איזה אני, שאלו אותו מה זה, מה קרה, יש כאן הרבה אני, אז הוא אומר, כן, אבל באמצע התפילה הוא רצה ממני, ותכנתי לתת לו, ועכשיו אני חייב למצוא. אז רואים שאולי הוא סבר כמו המשנה, יכול להיות שזה גם הנהגת חסידות, אני אקרא, אז אם אתם רוצים לדבוק מידותיו, אז כן ראוי לחפש, אבל אני חושב שיש כאן באמת הרבה סברה לחלק מהדברים. אז נעצור כאן, אני רציתי רק, תני רק נביא את הדין נוסף אחד קטן, שהשולחן ערוך מבין שכן, הרבי ענה שהזכרנו שבוע שעבר, אז מישהו כאן, כן, לא זוכר אם זה היה שככה תסס על זה, הגמרא בערכים, שרבי ענה היה מלווה ופורה, ואמרתי שגבאי יש לו בעצם סמכות להשתמש בכספים, אז מישהו אמר, זה עלול להיות מאוד מסוכן. אז באמת, הצד המרכזי של הדיון כאן, אני לא זוכר מי זה היה שהתווכח איתי על זה, אבל שלפחות ראה בזה, ואני מסכים עם זה. אבל הצד האמיתי שרואים כאן זה הבנה שזה לא מעילה, כן? וזה מרחיק עוד קצת את הצדקה מהקדשות, כן? כן, אומר הרמ"א, דאין צדקה כהקדש, מותר ליהנות ממנה, זאת אומרת, אין כאן, כן, זה בעצם כמו נדר, כן, אדם אומר, אני אתן, לא יודע, 500 שקל לישיבה, כן, אבל זה לא אומר שעכשיו הוא צריך, כן, לקחת 500 שקל שיש לו בארנק, והוא חייב עכשיו ברגע זה לצאת אותו לישיבה, כן, כמובן כל נדר ראוי לתת אותו כמה שיותר מהר, כדי לא להתחייב בעוונות של נדרים, אבל מצד הבעלות על הממון, אין איסור הנאה עליו. כן, ולכן אומר, הרמ"א זה בעצם לא מעילה, ולכן מותר להשתמש בזה. כן, מה שמעניין זה באמת האיגרות משה בתשובה היא שדיברנו עליה הפעם קודמת, אז הוא ממשיך על הסיפור הזה של הגבאים שאספו בגדים ליהודי פולין וגילו בזמן השואה שהם לא יכולים להעביר להם את זה. אז הוא אומר שהעיקרון הזה שמותר להשתמש בדברים שצריך, אך צריך לומר את זה כיוון שגבו לעני העיר אבו כזכו כבר כמו בגבו לעני זה. כן, הרי אמרנו שאמירה, כן, מרתו לגבו כמסורתו לידיעות, זה ממש תפיסה קניינית, אז העניים האלו של פולין זכו בזה. צד שני, לפי רבי ינא, אתה יכול להשתמש בזה בינתיים. ולכן רק מחמת שיגבו פעם אחרת, שיצטרכו מותר לשנות. משום דבר קל ועבר, לכן גם בעובדה דידן, כן, במקרה של אגודת ישראל שם, יצטרכו לחשוב שאם יצטרכו חס וחלילה, שהוא יוכלו לשלח, יגבו עד הפעם בגדים עבורם, כן? הוא אמר, אם הוא יודע מה יקרה, הוא לא אמר, יצטרכו חס וחלילה. הוא אומר, הלוואי ויצליחו לתת להם את הבגדים, אבל כן, אבל הוא אומר, בעצם הגדת צהד צריכה להתחייב שאם יהיה עוד פעם איסוף בגדים ליהודי פולין, הם יתחייבו לתת להם. ואז זה בעצם דין ענה בקרן של הגבאי מותר ליהנות בזה, שזה כבר תפיסה יותר עדינה של הבעלות של העניים. צד אחד זה מוקנה לעניים, צד שני זה גם מוקנה קצת לגבאי, כן, לגבאי יש סמכות, זה לא תפיסה קניינית, במובן הזה, כן, אם אני יחזיק רכוש אין מישהו אחד, ויגידו שהוא מוקנה לו לגמרי, ברור שאני לא יכול להלוות ממנו, כן? אם אני אקח את הארנק של מישהו כאן, ואני אחליט, טוב, אני מלווה ממנו 100 שקל, אני אחזיר לו, זה ברור שלא אפשרי. ולכן ההבנה היא שכאילו אמירתו לגבוה, כנסירתו לידיעות, זה עוד פעם, לגבי יש כוח בזה, כאילו יכול ליהנות, להשתמש בזה. כל עוד הוא באמת מחויב לעניים, אבל אם הוא לא מחויב זה לא, זאת אומרת אם אחרי זה יבוא עניים והם לא ייתנו להם זה יהיה בלתי אפשרי, אבל אם אדם מחויב, אז האמירתו לגבוה, אז עוד פעם גם אם זו תפיסה קניינית, זו תפיסה קניינית של הנציגות, כן, של הבית הדין, של כן, רב יוסף בגמרא, של הגבאי. אתה יודע עד כאן באמת הנושא הזה, אני אומר, זה, כשתגמדו את ראש מלכת ראש מלכת, תראו יש עוד כמה דיונים על נדרים, אבל אני דעתי זה באמת הדיון הכי מרכזי, כן, כמה, מתי אדם מתחייב, מתי רגע התחייב ומה החלוקות בין הדברים.